לפני. כן, אפשר. זה יש לי הרבה צלוקות עם עוד עשה. לא יודע איך לפרסם. אתה יודע מה הוא עשה לי? מקודם הוא התחיל להרביץ לי, עכשיו הרגתי אותו כי הוא עשה לי נינג'ה ג'ק. לא, כי הוא עשה לי צ'יקן רד. עצור רגע, עצור, אני תעשה לו כלום, עצור, עצור, עצור. בוא נעשה עליו ארפי. או, כן.